משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים: הבו מתונים בדין, והעמידו תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה. בעזרת השם נבאר את הפירוש על פי פירושו של רבי עובדיה מברטנורה, וכך הוא מסביר: משה קיבל תורה מסיני, אומר אני, לפי שמסכת זו אינה מיוסדת על פי מצווה ממצוות התורה כשאר מסכתות שבמשנה, אלא כולה מוסרים ומידות, וחכמי אומות העולם גם כן חיברו ספרים כמו שבדו מליבם בדרכי המוסר, כיצד התנהג האדם עם חברו. לפיכך התחיל התנא במסכת זו: משה קיבל תורה מסיני, לומר לך שהמידות והמוסרים שבזו המסכת לא בדו אותם חכמי המשנה מליבם, אלא אף אלו נאמרו בסיני. מה זה מסיני? ממי שנגלה בסיני. לזקנים שהאריכו ימים אחרי יהושע, ואותם הזקנים לזקנים אחרים, עד שהגיעו לתחילתם של נביאים שהם עלי הכהן ושמואל הרמתי. מסרו על אנשי כנסת הגדולה, קוף חף זקנים היו, זורבבל, שריה, רעליה, מרדכי בלשן, שהיו בימי עזרא כשעלו מן הגולה בבית שני, ומכללם חגי, זכריה ומלאכי, ונחמיה בן חכליה וחבריהם, ונקראו כנסת הגדולה, לפי שהחזירו העטרה ליושנה. שמשה אמר, השם הגדול, הגיבור והנורא, באו ירמיה ודניאל, ולא אמרו גיבור ונורא, והם החזירו כבתחילה, לפי שאמרו, הן הן גבורותיו, הן הן נוראותיו. שלמלא כן, איך אומה כזו יכולה להתקיים בפני אומות כל כך רבות? הם אמרו שלושה דברים, אותם חכמים, כן? אמרו שלושה דברים. מה הם אמרו? אמרו דברים, הרבה דברים אמרו. אלא ג' דברים הללו אמרו שיש בהם קיום התורה. הם לא אמרו רק את שלושה הדברים האלו, אבל בשלושה דברים אלו התורה מתקיימת. למשל, אחד הדברים החשובים: הבו מתונים בדין, שאם בא דין לפניך פעם ושתיים ושלוש, לא תאמר דין זה כבר בא לפניי ושניתי ושילשתי בו, אלא הבו מתונים, כלומר ממתינים קודם שתפסקו את הדין. והעמידו תלמידים הרבה, להוציא מרבן גמליאל שאמר, כל תלמיד שאין תוכו כברו אל להיכנס לבית המדרש. בא להשמיע לנו שמלמדים תורה לכל אדם ואין צריך לבדוק אחריו, או בלבד שלא יהיה ידוע מעניינו שמעשיו מקולקלים וסני שומענה. אינם ישמועינן גם בא להשמיע לנו שאם העמיד תלמידים בבחורתו, יעמיד תלמידים בזקנותו. כמו שכתוב, בבוקר זרע זרע זרעך, ולערב אל תנח ידיך. ועשו סייג לתורה, כלומר גדר, שלא יבוא להיגע באיסור תורה כגון שניות לעריות ושבות לשבת, כמו שכתוב, ושמרתם את משמרתי, עשו משמרת למשמרתי. ממשיכה המשנה הקדושה ואומרת, שמעון הצדיק היה מי שירא כנסת הגדולה. הוא היה אומר,
על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. שמעון הצדיק היה מי שירא כנסת הגדולה, מי שיורא, כלומר שלאחר שמתו כולן נשתיירה הקבלה בידו, והוא היה כהן גדול אחר עזרה. הוא היה אומר, כלומר כך היה מורגל בפיו תמיד לומר, וכן כל רבי פלוני אומר. הוא היה אומר שבמסכת פה, במסכת זו, כלומר רגיל לומר כך תמיד, תמיד זה היה הלשון שלו, על מה העולם עומד, על התורה ועל עבודה ועל גמולות חסדים, על התורה ועל עבודה ועל גמולות חסדים. כך היה תמיד פיו מורגל לומר. על מה העולם עומד? העולם לא נברא אלא בשביל ג' דברים הללו. כלומר, העולם עומד רק בגלל שלושה דברים הללו. על התורה, שאלמלא לא קיבלו ישראל את התורה, לא נבראו שמיים וארץ. כמו שכתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. ועל העבודה, איזה עבודה? על איזה עבודה בו מדובר? מדובר על עבודה שבן אדם הולך לעבודה יומיומית שלו? האם על זה עומד העולם? אלא עבודת הקורבנות, שכך שנינו במסכת תענית, אלמלא מעמדות לא נתקיימו שמיים וארץ. ומצינו שבשביל הקורבנות שהקריב נוח, נשבע הקדוש ברוך הוא שלא יביא מבול לעולם, שהרי העולם עומד על הקורבנות, שזה העבודה של הכהן הגדול בבית המקדש, העבודה שלו, זה נקרא, על זה עומד העולם. ועל גמילות חסדים, כמו שכתוב, עולם חסד ייבנה, וגמילות חסדים הוא לשמח חתנים, לנחם אבלים, לבקר חולים, לקבור מתים, וכיוצא בזה. אנטיגנוס איש סוחו קיבל משמעון הצדיק. הוא היה אומר, אל תהיו העבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא הבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, והיא מורה שמיים עליכם. מה זה הפרס הזה? איזה פרס? זה לשון ערך. והוא מה שאדם נותן למי שעבד אותו, והוא אינו חייב בדין ליתן לו כלום. כמו מה שייתן אדם לבנו קטן או לאשתו לעבדו מפני קורת רוח שעשו לו, ואפילו לתקוות פרס כזה לא יעבוד אדם את בוראו, אלא מאהבה בלבד. ואז מה יקרה? יהי מורה שמיים עליכם. כמה אנשים מחפשים עירת שמיים, כמה מתפללים על עירת שמיים, ונאמר, הכל בידי שמיים חוץ מעירת שמיים. אומר הרב הגאון אלבז, למה חוץ מעירת שמיים? יש בעירת שמיים, אלא הכל בידי שמיים. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, וכי הוא מפחד ממישהו? חס ושלום. כל הארץ שלו, כולם מפחדים ממנו. לכן אין אצל הקדוש ברוך הוא את המידה הזאת של יראה, אין אצלו, ולכן זה לא יכול להיות בידי שמיים. ולכן על האדם עצמו להתפלל ולבקש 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 ולעבוד על עצמו ולעמוד בניסיונות ולעמוד בכל מיני עניינים עד שיהיה מורה שמיים עליו. ואיך אומר לנו אנטיגנוס סוכו? איך? על ידי זה שתעבוד את הקדוש ברוך הוא לשמו, לא בשביל לקבל פרס. אף על פי שאתה עובד מאהבה, עבוד גם כן מיראה. שהעובד מאהבה זריז במצוות עשה, והעובד מיראה נזהר ממצוות לא תעשה, ונמצאת עבודתו שלמה. וכן אמרו חז"ל, עבוד מאהבה, עבוד מיראה. עבוד מאהבה, שאם באת לשנוא, דע שאתה אוהב, ואין אוהב שונא. עבוד מיראה, שאם באת לבעוט, דע שאתה ירא, ואין ירא בועט. יוסי בן יועזר איש צרדה, ויוסי בן יוחנן איש ירושלים, קיבלו מהם. יוסי בן יועזר איש צרדה אומר, יהי ותך בתוועד לחכמים,
והווה מתאבק באפר רגליהם, והווה שותה בצמא את דבריהם. בעזרת השם נראה מה אומר לנו, איזה עצות טובות נותן לנו יוסי בן יועזר יצרדה. יוסי בן יועזר יצרדה ויוסי בן יוחנן ירושלים, כל התנאים הנזכרים בפרק זה, זוג זוג, פלוני ופלוני, קיבלו מפלוני ופלוני. הראשון מהם נשיא, והשני אב בית דין, כלומר זה תקופת הזוגות. אחד מהם היה נשיא, ואחד מהם היה בית דין, אב בית דין, והם היו מקבלים מהרב שלפניהם. אומר לנו, יהי ביתך בית ועד לחכמים. כשירצו החכמים להתקבץ ולהתוועד, יהיה ביתך מוכן לדבר זה. שיהיו רגילים לומר נתקבץ בביתו של פלוני, שאי אפשר שלא תלמוד מהם איזה דבר חוכמה. משלו משל למה הדבר דומה? לנכנס לחנותו של בושם. אף על פי שלא לקח כלום, מכל מקום ריח טוב, קלט והוציא עמו. והווה מתאבק באפר רגליהם, כלומר כשתלך אחריהם, שהמעלך מעלה אבק ברגליו, וההולך אחריו מתמלא מאבק שהוא מעלה ברגליו. או פירוש אחר, שתשב לרגליהם על הארץ, שכך היו נוהגים שהרב יושב על הספסל, והתלמידים יושבים לרגליו על גבי קרקע. והווה שותה בצמא את דבריהם, כאדם צמא ששותה לתאבון, ולא כאדם שבע שקץ במזונו, שמואס אפילו בדברים הערבים וטובים. יוסי בן יוחנן אומר, יצרדה, כן, יהי ביתך פתוח לרווחה, ויהיו עניים בני ביתך, ואל תרבה שיחה עם האישה, באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. מכאן אמרו חכמים, כל המרבה שיחה עם האישה, גורם רעה לעצמו ובטל מדברי תורה, בסופו יורש גיהנם. יהי ביתך פתוח לרווחה, כביתו של אברהם אבינו עליו השלום, שהיה פתוח לארבע רוחות העולם, כדי שלא יצטרכו האורחים להקיף למצוא הפתח. ויהיו עניים בני ביתך, ולא יקנה עבדים לשמשו, מוטב שיהנו ישראל מנכסיו, ולא זרע כנען הארור. באשתו אמרו, זאת אומרת, אל תרבה שיחה עם האישה, באשתו אמרו, מזה שאמר עם האישה ולא אמר עם אישה, למדנו שבאשתו אמרו, זאת אומרת, האישה, בהי הידיעה, ולא אמר באישה, לא באישה זרה, אלא שיחה עם האישה שלך. ויש שמפרשים באשתו נידה בלבד, שלא יבוא לידי הרגל עבירה. ומדברי המשנה נראה שאפילו באשתו תורה. וכן אמרו חז"ל, הוא מגיד לאדם מה שיחו, אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו מגידין לו בשעת הדין, אלא אם כן צריך לפייסה לדבר מצווה, כגון רב דסח ושחק ועשה צרכיו. מכאן אמרו חכמים, רבנו הקדוש, שסידר המשניות, כתבה מדברי חכם זה שאמר, ואל תרבה שיחה עם האישה, למדו חכמים לומר, כל זמן שאדם מרבה שיחה עם האישה, גורם רעה לעצמו, ואומר רבי עובדיה ברטנורה, מצאתי כתוב, כשאדם מספר לאשתו קורותיו כך וכך, יראה לי, עם פלוני, היא מלמדתו לחרחר ריב, כגון קורח שסיפר לאשתו מה שעשה משה שהניף את הלוויים תנופה והביאתו בדבריה לידי מחלוקת. ועוד גם מתוך שהוא מספר לה שחבריו גינו וביישו, אף היא מבזה אותו בליבה וזה גורם רעה לעצמו. לכן אל תרבה שיחה עם האישה, יכול לצאת מזה מחלוקת, היא יכולה לבייש אותך חזרה. וגם הוא בטל מדברי תורה, שנמשך אחר דברים בטלים ואינו עוסק בתורה. יהושע בן פרחיה וניתאי הארבלי קיבלו מהם. יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב,
וקנה לך חבר, והווה דן את כל האדם לקו זכות. עשה לך רב. רמב״ם פירש, אף על פי שאינו ראוי להיות לך רב, עשה אותו רב עליך, ולא תלמוד בינך לבין עצמך. ואומר רבי עובדיה מבר תנוע, ואני שמעתי עשה לך רב, שיקבל לו רב אחד שילמוד ממנו תמיד, ולא ילמוד היום מאחד ולמחר מן האחר. ואף על גב שבמסכת בגמרא אמרו, הלומד תורה מרב אחד אינו רואה סימן ברכה, כבר פרשו ואמרו שזה מדובר בסברה, שטוב לו לשמוע סברת הרבים, אבל לעניין גמרא מחד רב מעלה, כי הכי דלא לפגום לישנה. הוא בא לרב אחד, אומר לו, האם מותר לרב, כבוד הרב, האם מותר לעשות כך וכך? אומר לו הרב הזה, כן מותר. ואז הוא הולך שואל את אותה שאלה רב אחר, ושואל אותו, כבוד הרב, מותר, האם מותר לעשות כך וכך? אותו רב אומר לו, לא. ואז הוא נכנס לבלבולים וספקות. לכן לעניין הלכה, תמיד תעשה לך רב אחד. לעניין ללמוד סברות, ללמוד דברים, תלמד מכל רב, מה שאתה יכול תיקח. וקנה לך חבר, קנה, ואפילו אתה צריך לקנותו בדמים יקרים, ולפזר עליו ממון כדי שתקנה אהבתו, אבל ברב לא שייך לומר קנה לך רב, שהרב צריך ללמד בחינם. והווה דן את כל האדם לקו זכות, כשהדבר בכף מוזניים, ואין לו הכריע לכאן ולכאן, כגון אדם, שאין אנו יודעים ממעשיו אם צדיק אם רשע, ועשה מעשה שאפשר לדון אותו לזכות ואפשר לדון אותו לחובה. מידת חסידות היא לדונו לכף זכות, אבל אדם שהוחזק כרשע מותר לדונו לחובה, שלא אמרו אלא החושד בקשרים לוקה בגופו, מכלל שהחושד ברשעים אינו לוקה. ניתאי הארבלי אומר, הרחק משכן רע, ואל תתחבר לרשע, ואל תתייאש מן הפורענות. הרחק משכן רע למה? בשביל שלא תלמוד ממעשיו, ועוד שלא תלקה אמו במפלתו, דהוי לרשע ואוי לשכנו. במחלוקת של קורח נגד משה רבנו, אנו רואים שכביכול, כביכול, קורח הייתה לו איזה סיבה שהוא נכנס למחלוקת. שהוא רצה גדולה לעצמו, הוא רצה כהונה גדולה. ומה כתוב עוד? הוא היה קום קורח, ומי עוד קם איתו שם? היה דתן ואבירם. הרי דתן ואבירם בכלל לא היו לוויים. מה הקשר שלהם לריב הזה? אלא בגלל שהם היו שכנים של קורח, לכן הם הלכו איתו. לכן נאמר, אוי לרשע, ואוי לשכנו, אתה בסוף תיגרר אחריו. ואל תתחבר לרשע, שכך אמרו חכמים, כל המתדבק לרשעים, אף על פי שאינו עושה כמעשיהם, נוטל שכר כיוצא בהם. למה הדבר דומה? לנכנס לביתו של בורסי, זה שמתקן, או הוא שמה, לוקח אור של בהמה ומתחיל לעבוד עליה עד שיצא מנה ויוצא משם ריחות נורא רעים ונורא זה, ולכן מי שנכנס למקום כזה, אף על פי שלא לקח ממנו כלום, מכל מקום ריח רע קלט והוציא עמו. ואל תתייאש מן הפורענות, שלא תאמר, רשע זה מעשיו מצליחין, אלך וידבק עמו, הועיל והשעה משחקת לו. וכך אמר, ואל תתייאש מן הפורענות, כלומר דע שמהרה תבוא עליו פורענות, כי פתאום יבוא עדו. יהודה בן טבאי ושמעון בן שטח קיבלו מהם. יהודה בן טבאי אומר, אל תעש עצמך כאורחי הדינים, וכשיהיו בעלי הדינים עומדים לפניך, יהיו בעיניך כרשעים, וכשנפטרים מלפניך, יהיו בעיניך כרשעים, יהיו בעיניך כזכאים כשקיבלו עליהם את הדין.
אל תעש עצמך כעורכי הדינים, כלומר כאותן אנשים שעורכים ומסדרים טענות בעלי הדין לפני הדיינים, שאסור לאדם לגלות דינו לאחד מבעלי הדין ולומר לו, עשה כך בשביל שתזכה בדינך, ואף על פי שיודע שהדין אמו. פירוש אחר כעורכי הדיינים, כגדולי הדיינים, ובתלמיד היושב לפני רבו מדבר, שלא יעשה עצמו כגדולי הדיינים לדבר לפני רבו כפוסק את הדין. עורכי לשון ערכאות של פרסיים, ערכאות של בית דוד, ומפי אחרים שמעתי, אל תעש עצמך כגדולי הדיינים לחוף בעלי דינים שיבואו לדון לפניך. וכשיהיו בעלי הדינים עומדים לפניך, היו ביניך כרשעים. שלא יתה לבך לאחד מהם לומר איש פלוני חשוב הוא, ולא יטעון טענת שקר, שאם אתה אומר כן, אין אתה רואה לו חובה. כי הפסיכולוגיה, אתה ישר דן אותו לקרב זכות, ואתה אומר הנה הוא צודק. לכן אתה לא יכול לדון במחשבה פתוחה ובירת שמיים. כשקיבלו עליהם את הדין, כן, יהיו, כשנפטרים לפניך היו כזכאים, כשקיבלו עליהם את הדין. שלא תחשוד החייב לומר גזלן היה זה, אלא תאמר שמה טועה היה, ולא נתכוון לגזול. וגם שאם נתחייב אחד מהם שבועה ונשבע, לא תאמר לשקר נשבע. שמעון בן שטח אומר, הווה מרבה לחקור את העדים, והווה זהיר בדבריך, שמא מתוכם ילמדו לשקר. הווה זהיר בדבריך, שלא יאמר הדיין, שמא כך וכך היה מעשה, או אם היה הדבר כך, היה פלוני זכאי, ומתוך דברים הללו, לומד בעל הדין או העדים לומר דבר שלא היה. לכן תיזהר, אתה עדיין תיזהר במה שאתה אומר, כי מהדברים שלך הם יכולים ללמוד וככה לשנות את הדברים ולצאת זכאים בדין. שמעיה והבטליון קיבלו מהם. שמעיה אומר, אהוב את המלאכה, הוסנה את הרבנות ואל תתוודע לרשות. שמעיה והבטליון הם היו גרי צדק ומבני בניו של סנחריבם. ומפני שהיה הבטליון אב בדין נקרא בשם זה אב, שפירושו אב לקטנים, כי תליה בלשון ארמי קטן. אב כאן הבטליון אביהן של יתומים קטנים. אהוב את המלאכה, אפילו יש לו במה להתפרנס, חייב לעסוק במלאכה שהבטלה מביאה לידי שעמום. השעמום מביא לידי זימה וכל הדברים האלה. לכן תתרגל להיות עסוק במשהו. אפילו שיש לך במה להתפרנס ואתה לא צריך לעבוד, בכל זאת תתעסק במשהו כדי שלא יבוא לידי שעמום. ושנא את הרבנות. מה זאת אומרת? ולא תאמר אדם גדול אני וגנאי לי לעסוק במלאכה. דאמר לרב לרב כהנה, פשוט נבלת בשוק, בתול אגרה, ולא תמה כהנה ענה. גברה רבה ענה, וסניה במילת הפירוש. כלומר, אומר רב לרב כהנה, אפילו תעבוד, תפשוט את הנבלה מהאור שלה בשוק, ותקבל על זה כסף שזה הפרנסה שלך, ואל תלך ותצטרך לבריות. ואל תאמר או שזה לא לכבודי, או שלא מתאים לי, אני מחפש עבודה ככה וככה, ככה וככה. כל עבודה מכבדת את בעליה. פירוש אחר ושנא את הרבנות, התרחק מלנהוג שררה על ציבור שהרבנות מקברת את בעליה. ואל תתוודע לרשות. השררה קרויה רשות, מפני שהרשות בידה לעשות כרצונה.
אבטליון אומר חכמים, היזהרו בדבריכם, שמא תחובו חובת גלות ותגלו למקום מים הרעים, וישתו התלמידים הבאים אחריכם וימותו, ונמצא שם שמיים מתחלל. היזהרו בדבריכם שלא תניחו מקום למינים לטעות בדבריכם. למה? שמא תחובו חובת גלות, כלומר אף על פי שבמקום שאתם בו אין שם מינים, יש לחוש שמא יגרום החטא ותתחייבו גלות. ותגלו למקום שיש שם אנשים שמראים פנים בתורה שלא כהלכה, והם כינוי למים הרעים, ויבינו מתוך דבריכם דברים שאינם הגונים, וישתו התלמידים הבאים אחריכם מאותם דברי מינות, וימותו באבונם. ונמצא שם שמיים מתחלל, שישארו אותן דעות בטלות בעולם, כמו שקרה לאנטיגנוס איש סוחו. אם צדוק וביתוס תלמידיו, שאמר להם אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, ואמרו הם אפשר פועל עושה מלאכה כל היום ותורח ולערב אינו מקבל פרס, ויצאו למינות הם ותלמידיהם ונקראים צדוקים וביתוסים עד היום. הלל ושמי קיבלו מהם. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. פרשו באבות דרבי נתן, כיצד היה אהרון אוהב שלום? כשהיה רואה שני בני אדם מתקוטטים, היה הולך לכל אחד מהם שלא מדעת חברו ואומר לו, ראה חברך איך הוא מתחרט ומכה את עצמו על שחטא לך, והוא אמר לי שאבוא אליך שתמחול לו. ומתוך כך, כשהיו פוגעים זה בזה, היו מנשקים זה את זה. וכיצד היה מקרב הבריות לתורה? כשהיה יודע באדם שעבר עבירה, היה מתחבר עמו ומראה לו פנים צהובות. והיה אותו אדם מתבייש ואומר, אילו היה יודע צדיק זה מעשי הרעים, כמה היה מתרחק ממני. ומתוך כך היה חוזר למוטב, הוא שהנביא מעיד עליו, בשלום ובמישור הלך איתי ורבים השיב מעוון. הוא היה אומר, נגיד שמה אבד שמה, ודלה מוסיף יסף, ודלה יליף כתלה חייו, ודהשתמש בתגע חלף. נגד שמה אבד שמה, מי שנמשך לו שמו מרחוק מתוך שררה ורבנות, מהרה יאבד שמו, שהרבנות מקברת את בעליה. נגד לשון משיכה. נגד, מה זה נגד? הפירוש הוא מלשון משיכה. ודלה מוסיף, מי שאינו מוסיף על לימודו, יוסיף מפיו מה שכבר למד, יסוף מפיו מה שכבר למד וישכח תלמודו. ויש גורסים יאסף, כלומר יאסף אל עמיו וימות בלא איתו. ודלה יליף, קשה, מדלו מוסיף הלקח כתלה חייו, כלומר ראוי שיהרגו, כמו שאמרו עם הארץ, מותר לקוראו כדג. ודהשתמש בתגע חלב, המשתמש בכתרה של תורה, כאדם המשתמש בכליו, חלף ועבר מן העולם, תגע בלשון ישמעאל כתר, ויש מפרשים תגע ראשי תיבות תלמיד גברה אחרינה, שאסור לאדם להשתמש בתלמידים שאינם תלמידיו, ואני שמעתי ותהשתמש בתגע המשתמש בשם המפורש, חלף ועבד, שאינו חלק לעולם הבא. הוא היה אומר, אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, אימתי? אם אין אני לי, אם אין אני זוכה לעצמי, מי יזכה בשבילי? וכשאני לעצמי, אפילו זכיתי לעצמי, מהו הזכות הזה, ובמה נחשב כנגד מה שאני חייב לעשות?
ואם לא עכשיו בעולם הזה, הם מתי? כי אחר המוות אי אפשר לזכות עוד. כלומר, פירוש אחר, אם לא עכשיו בימי הבחרות, הם מתי? שמה בימי הזקנה לא יעלה בידי. לכן עכשיו יש לי זמן לעשות מצוות, אני עושה. שמאי אומר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. עשה תורתך קבע שיהיה עיקר עסקך ביום ובלילה בתורה. וכשתהיה יגיע מן תלמוד, אז תעשה מלאכה. ולא שיהיה עיקר עסקך במלאכה, וכשתפנה מן המלאכה תעסוק בתורה. עוד פירוש, עשה תורתך קבע שלא תחמיר לעצמך ותקל לאחרים. או תחמיר לאחרים ותקל לעצמך, אלא תהיה תורתך קבע. לך כמו לאחרים. וכן הוא אומר בעזרה, עזרה הכין לבבו לדרוש את תורת השם ולעשות וללמד לבני ישראל. כמו שהכין לבו לעשות, כך היה מלמד לבני ישראל. אמור מעט ועשה הרבה. כמו שמצינו באברהם אבינו עליו השלום, שאמר תחילה, והיקחה פת לחם, ובסוף, והיקח בן בקר רך וטוב. והווה מקבל את כל האדם, כשאתה מכניס אורחים לביתך, לא תיתן להם ופניך כבושות בקרקע. שכל הנותן ופניו כבושות בקרקע, אפילו נתן כל מתנות שבעולם, מעלים עליו כאילו לא נתן כלום. שלוש אזהרות הזהיר שמי כנגד שלוש מעלות שהזכיר ירמיה. חכם, גיבור ועשיר. כנגד חכם אמר, עשה תורתך קבע. כנגד עשיר אמר, אמור מעט ועשה הרבה. כנגד גיבור אמר, הווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות, שיכבוש יצרו וילחום כנגד ליבו הרע. ושנינו, איזהו גיבור הכובש את יצרו. רבן גמליאל היה אומר, עשה לך רב, מסתלק מן הספק, ואל תרבה לעשר עמדות. עשה לך רב לעניין הוראה מדבר עכשיו, אם בא דין לפניך ונסתפק דבו, עשה לך רב, תשאל, אל תתבייש. והסתלק מן הספק, ולא תפסוק עליו אתה לבדך. כי הדרה וקיעה ואתיה טריפת לגבי, כשהיו מראים לרבה, היו מביאים להראות לו טריפה, הווה מחליף לכולהו טבחה דמת המחסיה, אמר כי הכי דלמטיין, שבע מכשורה. הוא היה מכנס את כל הטבחים שהיו במקום שלו שם, והיה בודקים ביחד אם זה טרף או לא. ועל תרבה לעשר עומדות, שהמפריש מעשרות מעומד, אינו ניצול מן הכללה. אם פוחת ממה שראוי ליתן, מעשרותיו מתוקנים ופירותיו מקולקלים. ואם העדיף על שהיה ראוי ליתן, פירותיו מתוקנים ומעשרותיו מקולקלים. שמעון בנו אומר, כל ימי גדלתי בין החכמים, ולא מצאתי לגוף טוב אל השתיקה. ולא המדרש הוא העיקר, אלא המעשה. וכל המרבה דברים מביכת. ולא מצאתי לגוף טוב אל השתיקה, מי ששומע חרפתו ושותק. ולא המדרש הוא העיקר אלא מעשה, ותדע לך שהשתיקה טובה, שאפילו המדרש והדרש והדיבור בתורה שנך מידה טובה הימנה, אין עיקר קיבול השכר אלא בשביל המעשה, והדורש ואינו מקיים נוח לו אם היה שותק ולא היה דורש. וכל המרבה דברים מביכת, שכן מצינו בחווה, שהרבתה דברים ואמרה, אמר אלוהים לא תאכלו ממנו ולא תגעו בו, והוסיפה נגיעה שלא נאסרה בה, ודחפה נחש עד שנגעה בו, ואמר לה, כשם שאין מיטה בנגיעה, כך אין מיטה באכילה. ומתוך כך באה לידי חטא שאכלה מן הפרי. הוא ששלמה אומר, אל תוסף על דבריו
פן יוכיח בך ונכזפת. רבן שמעון בן גמליאל אומר על שלושה דברים העולם קיים, על הדין ועל האמת ועל השלום, שנאמר אמת ומשפט שלום שיבטו בשעריכם. העולם קיים, כן, על שלושה דברים העולם קיים, ישובן של בני אדם מתקיים, ואין זה כמו העולם עומד, כמו שאמרנו בהתחלה, אלא מתקיים, אין שם לא סופות ולא הרס ולא גנבים ולא שודדים, אלא העולם מתקיים. על הדין לזכות את הזכאי ולחייב את החייב, דין צדק, ועל האמת שלא ישקרו איש באמיתו, ועל השלום בין המלכויות ובין אדם לחברו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.